והשיר האחרון נקרא שירה בשקית, והוא על שירה, כמה מפתיע. 1 לחם, 2 חלב, ו100 גרם שירה על לשאת על הגב. אדון, לבוא בכזו בקשה בתקופה זו של צנע מילים, אני סבור כי כיסך קטן מלהכיל את המחיר, אולי במקום תחפוץ באיזה נתח קצבים? קילו שירה, לא פחות, וכמה אני חב לך? חצי מדעתך השפויה ועוד רבע היגיון בריא, שלא תגיד שאני לא בא לקראתך. מהלקוח האחרון ביקשתי מחצית ההיגיון הבריא, אחר כך הדביק לי נשיקה על האף והתעקש לשלם כפול המחיר. האם אתה עדיין מתעקש לחתום את העסקה? הבית אדון מוכר, השירה בימינו לא דומה לזו של פעם. היום אם מתמזל מזלך, אתה מתעכב על שלוליות שירה קטנות כאלה ברחוב, שמביטות מחריצי המרצפות. אתה מעביר עליהם אצבע ענוגה ומלכלך אותה, והנה יש לך מצבור מספיק להעביר את המשך היום. אך מה ביום של המחרת, ובזה שאחר כך? קצה אצבעך יבש מטיפות פואטיות, ואתה חוזר לאותו מקום ברחוב, רוכן מטה אל המדרכה וכמעט נושק לה. ולרגע אתה משוכנע שטעמת קצת משיירי השירה של אמש. לרגע שפתיך לחות ולבך מתמלא, והרחוב אינו רחוב והזרות אינה זרות. לרגע אתה מרגיש את מה שהיומיום קטן מלהכיל, את מה שהם לא יבינו עם הארציות שלהם, שנאבקת להספיק את הרמזור. לא לפני שהם עוצרים ונוצאים מבט בפיך הדבק במדרכה. אז אתה קם, מנער מעצמך שאריות פיח עירוני, וממשיך לצעוד קדימה, או אחורה, זה לא באמת משנה. ואתה אדם עצוב. השירה שלך נספגה אל בין המרצפות, כפות הידיים מוכתמות והלשון שלך מרה. אז אתה נכנס למכולת ומבקש לחם וחלב, ומתחנן למוכר שיעשה עמך חסד, וימכור לך את 100 הגרם שירה שראית אותו מחביא במדף התחתון. אחר כך אתה בוצע חצי מדעתך השפויה ורבע היגיון בריא, ומפקיד אותם בידו, שמיד נקמצת לאגרוף נעול. אתה יוצא משם, יש לך שירה בשקית ניילון, אתה יכול לחזור הביתה.